פעם כל עסק היה מופיע בספר טלפונים. והיום כל עסק מצליח מופיע באינטרנט. מאות אלפי לקוחות מחפשים אותך באינטרנט. האם אתה כבר שם? עדיין לא. הנה עוד כמה עובדות למה אתה חייב להיות שם. הידעת? חוסר נוכחות ברשת פוגעת בתדמית העסק. מחקרים מראים 80% מהקניות מתבצעות לאחר חיפוש באינטרנט. הפרסום הכי אפקטיבי וגם הכי זול הוא באינטרנט. אז מה היה לנו כאן? שיפור תדמית העסק, כלי שיווקי לגיוס אלפי לקוחות חדשים, פרסום אפקטיבי שעומד במבחן התוצאה, זמינות ללקוחות 24/7. בלו פתרונות אינטרנט מציגה מעל 10 שנות ניסיון, עיצוב אתרים מקצועי בהתאמה אישית לכל לקוח, מערכת ניהול תוכן מתקדמת, קידום אתרים וקמפיינים שיווקיים, שירות וליווי אישי. blue.co.il, כי אתם רוצים להצליח.